שימו לב לסיפור הבא. רב ממד, מואשם שתקף שלושה אחים ופגע בהם מינית, המשפחה העזה להתלונן וממשיכה לשלם את המחיר. את הסיפור הזה חושף כתבנו רווח. הייתי איתו יחד במקווה שם, ואז הוא אומר לי, יוסף, אתה ילד נהדר, אתה מצוין, ואז הוא מתקרב אליי ומחבק אותי, ונוגע לי גם כן באיבר מין, וכל זה שאנחנו בלי בגדים, זה זכור לי גם כן שזה אחרי זה כאב לי. אתה לא מנסה לחלץ, לברוח. באותם הרגעים פשוט קפאתי, לא יכולתי לזוז. את הסוד הזה נצר בלי היום בן 18 זמן רב. הסכר נפרץ רק כשראה שאחיו הרביעי הגיע ללמוד באותו תלמוד תורה, ביישוב חרדי ליד ירושלים, שם עבר התעללות מינית. והייתי חייב לעצור את זה, להגיד שלושה אחים, אח הרביעי מספיק. מישהו פעם ש... מי זה המורה הזה? מה הוא עושה שם בבית? במחסן, בכל המקומות? אחרי שפנה יהוד למנהל תלמוד התורה, העביר המנהל את המידע לרשויות הווחה, והן התקנו מיד את המשטרה. אז התבררה תמונה עגומה יותר. יהוד ושני אחיו עברו במשך שנים מעשים מגונים ממחנך שכה אהבו. ירד במחסן, ותוך כדי זה הוא התחיל ללטף אותי ונצמד אליי. בחוזקה הרגשתי את איבר מינו, איכשהו כאילו משתפשף בי. הרגשתי שפוט שלו, הרגשתי שאני חייב לעשות מה שהוא אומר לי. אין לי, לא ילד, לא ידעתי בדיוק שזה... חשבתי אפילו, חשבתי שזה חלק מחינוך. מיד לאחר חקירת המשטרה והגשת כתב אישום חמור נגד המלמד, התפרקה משפחתו של יהוד. היו רגעים של מצבי סכנה לגמרי בבית, שילדים שברו ועשו מרוב עצבים ומרוב בכי, ובלילות הם לא ישנים, לא מתפקד, מפחדים, יש להם סיוטים. וזאת לא הצרה היחידה, שכן במקום תמיכה של הקהילה החרדית בנפגעי התקיפה, החל גל של נידוי ורמות נגד הילדים. בטענה שהרסו את חייו של המלמד. ילדים לא שיתפו אותם במניין, ואמרו להם שהם לא יכולים להיות, לשתף אותם, לספור אותם כעשירי במניין. למה? כי הם מויסרים. פשוט זה היה מזעזע, שפונים לילד ואומרים לו שהוא מויסר, הוא לא יכול להיות שותף כיהודי אחר, כי הוא פנה למשטרה. ואפילו אני יכולה להגיד דברים יותר חמורים זה, שרבנים שקשו שהם חברים של אותו בן אדם, והם הרבנים שלו, הם באו אלינו בתלונה שזה, שאנחנו לא בסדר, אנחנו צריכים לסלוח, נכון שהוא עשה, ואנחנו צריכים לסלוח לו, ואנחנו צריכים לא להתנקם בו. דלת, הילד השלישי בין הנפגעים בן 15 כבר חצי שנה בבית, ללא מסגרת. לטענתו, הצוות והתלמידים לא הגים ומשפילים אותו, בשל הטרגדיה שעבר. עמדתי בסמוך על בעלי חיים, עשו לסמוך על... אנשים, כי כבר סמכתי על אנשים וראיתי ש... שבסוף זה לא... אי אפשר לסמוך על אנשים היום. בתגובה לדברים אומר ראש הישיבה כי אכן הייתה טעות בהתבטאות של אחד מאנשי הצוות כלפי התלמיד הנפגע, הוא ביקש את סליחת המשפחה. הנאשם בעבירות המין החמורות עזב את היישוב בהוראת בית המשפט ונמצא במעצר בית. משפחת רש תובעת לזרז את המשפט כדי להגיע לאמת מהר ככל האפשר. בלתי סביר ובלתי אפשרי שמשפט של ילדים קטנים נמשך כל כך הרבה זמן. בלתי אפשרי שעדות של ילד קטן מתחילה בדיון אחד ונמשכת בדיון אחר. אנחנו רוצים שעדות תתחיל בדיון אחד ותסתיים בדיון אחד ככל שהדבר מתאפשר. אני בכל אופן מרגישה שאני מחזיקה ילדים שפשוט רצחו לי אותם. אני מחזיקה אותם על אלונקה כבר יום יום כדי שיקומו בבוקר ושיחיו. מה היית אומר לו אם הוא רואה אותך עכשיו? אותו המורה שפגע בך? מה היית אומר לו עכשיו? הוא עשה לי את החיים. מאז יש לי חיים אחרים מדברי. משהו שחור.